Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. These days I think we're a little anxious, all of us, worried, concerned, restless, as the days move on and we come close to November 3rd. I think we're all more than worried. And Shabbat could not come a second earlier to bring a little bit of rest, to turn our attention from the news and all the concerns into matters of the soul, to the heart, to Torah, to community, to prayer, and to engage with our tradition in a different way, to set the news aside. If we can, just put our devices, our televisions off, at least, if not for the entire Shabbat, at least for a while, enough to be able to find some comfort and strength and solace and a little bit of spiritual elevation. If we turn to the Siddur on page 10, we'll find the beautiful piyut, Yedid Nefesh, which sets us right on the path to the prayers of Shabbat, of Kabbalat Shabbat, page 10, in Lev Shalem, page 252, if you have Siddur Sim Shalom.
I love the longing in this melody to match the words כי זה כמה נחשוף נחשב. For I have yearned so long to see your light, and then the last two lines, תאיר ארץ מכבודך, just the petition that the whole world may be illumined with God's glory, God's presence. Maher ahuv, the impatience that it has to be right now before it's too late. I think we all feel that desire, that yearning, that longing, and to some extent, or to a great extent, the impatience that it be before it's too late. Page 11, Lechune Ranena, page 254 in Sim Shalom. גדול, אדוני הוא מלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ מטורפות ערים לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. אשר הים והוא עצר, ויבשת ידיו יצרו, בואו נשתחה ונברכה, ונברכה לפני אדוני עושנו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו,
בזמירות נריעו. אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום עשה במדבר, אשר ניסוני אבותיכם וחנוני, חנוני גם ראו פעולי. לכו נרנן לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. לכו נרנן לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. 40 שנה קוד בדור, ואומרם תוהה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואו אל מנוחתי. נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. לכו נרנן לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. שירו לאדוני. שירו לאדוני, שיר חדש, שירו לאדוני, כל הארץ. שירו לאדוני, ברוך שמו, בשורו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבו בכל העמים, נפלאותיו כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים. כי כל אלוהים המלכים, ואדוני שמיים עשה. והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. הבאו לאדוני משפחות עמים, הבאו לאדוני לכבוד ועוז. הבאו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים עלי מלך, אף תיקון תבל בתימו, ידין העמים במשרים. ישמחו השמיים ולגעת עיר המים, ולא יהרוס עליהם וכל אשר בו, אז יחל עינינו כל עצי ההר לפני אדוני. כי בא לשפוט בארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. יגידאי נלי נלי אדוני מלך תגל ארץ ישמחו עם רבים, ענן ורפל סביבו. צדק ומשפט כיסו יש לפניו תלך ותלהט סביב שרה. אתה ותחל ארץ הרים כולם.
וראו כל העמים, הרבה סלע מתערבים בהם, תחבו לכל שם אהבת תשמח ציון, ותגלנה בנות יהודה, למען משפטך אדוני. כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני סינורה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילי. אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור השיר נתן קודשו לאחר חסדו ומותו לבית ישראל ולכל נפשי הארץ את ישועת אלוהינו. ירם הים ומלואו, תבל ויושבבה, נהרות ימחאו כף יחד, הרים ירננו. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט טבע בצדק וימים במישרים. אדוני מלך, page 19, נרגזו על יושב Page 258 עושים שלום. משפט וצדקה ויעקב אתה עשית. משה ואהרון וכהניו ושמואל וקוראי שמו קוראים אל אדוני והוא יענה. בעמון הנהר ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא איתה להם ונוגעים על עלילותיהם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, הבו לנו מים גדולים, הבו לאדוני כבוד גבעות. הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בעדת קודש. כל המים
We enter the Shabbat, the second Torah portion in the book of Bereshit, Parashat Noah. At the end of the first parasha, not one entire parasha has gone by, and humanity has descended to a level of corruption and decay that God decides to destroy and to erase creation. Only at the end of the parasha we find out that one person and his family will be saved, and that's Noah, because the text says, Noah מצא חן בעיני אדוני. Noah found favor and grace in God's eyes. We don't quite understand, and the commentators also do not quite understand, what is Noah's greatness, or what makes him worthy of being saved. The beginning of Parashat Noah says, Ele toldot Noah, this is the line of Noah. Noah ish tzadik tamim haya bederotav. He was a righteous person. He was blameless in his age. And then it says, Et Elohim ithalech Noah. Noah was not only righteous and blameless, but he walked with God. And many of the commentators are not quite convinced about Noah's righteousness. And one of them comments, the Al-Sheikh, on this characterization, Noah walked with God. Seemingly a positive thing that Noah walks with God, but this commentator, Al-Sheikh, says he walked with God, but not with people. Not with other human beings, not with his contemporaries. The Midrash tells us that Noah was told that he was going to be saved, but he did nothing to announce to his contemporaries that they were in peril as all creation was in peril. He built his ark. He saved himself and his family. He did nothing. He didn't say a word. He didn't move a finger in order to bring his contemporaries perhaps to repentance, or perhaps to do something in order to save themselves. Et Elohim italech Noah. Noah walked with God, but not with people. In other words, he was just concerned with his own survival, with saving himself. He was selfish. There's a wonderful concept of the known in Yiddish as the tzaddik in peltz, means the righteous person who wears a fur coat. The Kotzker Rebbe says this is a person who is in a home, in a house with other people, and when it's cold, this person puts on a fur coat rather than lighting a fire in order to warm everybody up. This is the person who just takes care of his or her own needs, who just thinks selfishly about him or herself. And so the commentators, and the Al-Sheikh in this case, but many others, condemn Noah sharply for his lack of concern and regard for other people and for
his selfishness and just thinking about saving himself and his own family. Now, this is a critique that, of course, the rabbis in the tradition wish that we all think about and apply to ourselves and to our particular generation. I think there is no generation, perhaps, that is more selfish and more greedy than our generation, more egotistical than our generation, more individualistic than our generation. I mean, think that we are in the midst of a major crisis with climate and everybody's thinking just about themselves. We live in a country where most people just think individually about their own comfort, about their own needs, about their own survival. And the fact that we are where we are, and we are facing an election where this very issue is at the center of what will this country be in the future. Will we be a country where we once again have regard for one another, where we take care of one another, where we have concern for one another, or where everybody just wears their own fur coat, their own little fur coat, in order to keep him or herself warm while other people are freezing? Look at the crisis that we have now with homelessness, the crisis with hunger, the crisis, as I said, with climate, with so many other ways, the tremendous gaps that there are between the wealthy and the poor in our country and all around the world. And so I think the message of the rabbis about Noah's sin and this concept of the righteous person in the fur coat, I think, is something we might think on this particular Shabbat, and as we, as I said, come close to the election, where this very issue of are we going to continue to be and further dig ourselves into individualism, or are we going to be able to generate a society that is caring, that is concerned, that is generous, that is open, and that is connected in fellowship? I invite you to reflect on this as we turn to Lecha Dodi on page 23 in Dev Shalem, page 262 in Sim Shalom. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד. לשם ולתפארת ולתהילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נווה קמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נשוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקרמלה. שבת
מקדש מלך, עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפכה, רב לך שבט בעמק הבכה. והוא יחמול עלייך חמלה, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתי חמי, על יד בן איש בית הלחמי. קורבה אל נפשי גאלה, לך דודי לקראת כלה, בני שבת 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 תשתוקקי ומתלמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר על תילה. לך דודי בשבת נקלה, והיו נמשיסה שוסעיר, ורחקו כל עלייך, יבסיס עלייך ואלוהייך, כמסות חתן הכלה. דירי די די לך דודי די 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 לקראת בשבת בשבת נקלה. לשבת נקלה, לשבת
לשבת נקבלה. שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצורתו אמוני עם סגולה. בואי חלה שבת המלכה, הרי אוי לך דודי, אוי לקראת קלה. Continue with מזמור שיר ליום השבת, מה גדלו, on page 27 or page 266. מזמור שיר ליום השבת, עליון להגיד בבוקר, חסדך אמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נאווה. עדותך נהנו מאוד, לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. Those who are able to rise are invited now to rise for Baruch, page 279 in Sim Shalom 39a in Lev Shalem. ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה,
אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבים. page 40, אהבת עולם את ישראל. אהבת עולם את ישראל על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו נשיאה וחוקר ונשמח. ואהבתך תעצים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה של אנוכי מצווך היום על לבביך, שיננת לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, בשוכבך וקומך, ושרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך וישריך. We continue on page 44 or page 290, ומלכותו ברצון. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה, בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך אלוהים אדוני, מי כמוך נאמר בקודש נורא דהילות עמו ספר, נורא דהילות עמו ספר. מלכותך רבניך בוקר ים לפני משה, זני ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגיהלום יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. page 45 or 292, אשכיבנו אדוני אלוהינו שלום, ועמידנו על כן וכן פרוסת מסוכת שלנו, ובסלע כנפיך תסתירנו כן שומרנו וצילנו תרכנו. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ופרוס עלינו
סוכת שלומך, ברוך אתה הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות המדינות ביני ובין בני ישראל ששת ימים עשה את השמיים ואת הארץ וביום השני וביום השני שבת ויפש יתגדל ויתקדש שמך רבה בעלמא דברה קירותה וימליך מלכותה בחיי נכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בהגנה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעולם היה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתרסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמך וקודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה גם אילן בעלמא ואמרו אמן. To a few moments of quiet prayer, the Amidah of Shabbat, page 47, Lev Shalem, page 296 in Sim Shalom. If you're able to find the way to face Yerushalayim, we invite you to do so.
טהר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. ותהר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך Continue with Vayichulu on page 53 or page 314. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בעם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. אל הברכות, אל ההודות, אדון השלום, מקדיש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לימד ושני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו ממותינו רצנה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ושים דרכנו בתורתך, שמנו מטובח ושמח נפשנו בשורתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וינחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, וינוחו בך כל ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. קדיש שלם, page 316 or 54. יתגדל ויתקדש שמי הבא, אמן. בהעמדי ואחיותי במלך מלכותי, בחייכוני ומחנוכי לכל בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ואימרו. אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ועד עולם. יתברך
וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמו לקודשה בריחו לעילא מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמידם בעלמא ואמרו אמן. תתקבל צלותון ומעותון לכל ישראל קודם עבודים ישמעי ואמרו אמן. וישלם רבה מן שמאי וחיים עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. Kiddush is on page 55. We invite you to rise if you have a cup of wine or juice. Like to make Kiddush with us. We invite you to do so now, page 55 or 318. סברי Chaim. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים קיוונו ובחרת ואותנו קידשת כל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. This is the moment when we bless all the children. Invite them usually in normal times, and hopefully the normal times will return soon to come under the talit and to receive Birkat Kohanim. So if there are any children around, please hold them near, and we hold near and close everyone, because everyone is in need of blessing. Hamalach hagoel oti, and then Birkat Kohanim. המלאך הגואל אותי המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את העי ויקרב בהם שמי בשם אבותיי בשם אבותיי אברהם ויצחק והתגול הרוב בקרב הארץ. We say, Simech Elohim kesara, Rivka, Rachel ולאה, שמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. Together. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. עלינו page 56 or 320. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה יוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונה. ואנחנו כל איש ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסף לארץ ובשם. כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ואין בנאמה והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Those who are in mourning and those who mark a yahrzeit,
are invited now to unmute if you're on Zoom, and to put your camera on and unmute and rise to recite Kaddish together on page 58 in Lev Shalem, on page 324 in Sim Shalom. יתקדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. אמן. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. To all on Zoom, live stream, Facebook Live, everyone, Shabbat Shalom, near and far. We'd like to, on this Shabbat, extend condolences to a member of our staff, a very dear member of our staff, Pinel St. Rose, who is one of the caretakers of our buildings of our campus, on the death of his father, Joseph Pinel. And we'd like to offer Mazal Tov to board member and vice president of BJ, Ariel Zwang, on being appointed CEO of the American Jewish Joint Distribution Committee. It's one of the most important, special, efficient, effective organizations in the global Jewish world. They do incredible work for more than 100 years, and we are incredibly proud that Ariel, who is a very active member of our community, as I said, vice president of our board, has been named CEO of the joint. She will begin her new role at the beginning of January, just in a couple of months. We say also Mazal Tov to Ziva Thorn and Jonathan Goffin on their recent wedding, and to our family life and learning artist in residence, Shira Averbuch, who got married to Carles Gallardo Guerrero in Barcelona. And we are anticipating a celebration, a big celebration here, when it is safe to do so. They were supposed to get married in August, but we're going to have a celebration in due time. Shira is beloved by many, many children and parents in this community, and we're looking forward to celebrating with her and with Carles. Shabbat morning services tomorrow will begin at 9:30 on Zoom, on live stream, as well as on Facebook Live. We will join for Arvit and Havdalah at 6:50 on Zoom only. And on Monday evening, there's a great opportunity to learn about the crisis of homelessness in New York City. As many of you know, we have experienced this from close, those of us who live in the Upper West Side. Homelessness has been in crisis for over 35 years or more in the city of New York. Our shelter opened in 1985, and thanks to the incredible commitment of hundreds of volunteers and of the partnership that we've had for many years with the Church of St. Paul and St. Andrew, we've been able to do our small part in helping and supporting homeless people in our city. But the crisis is very big, and it continues to grow. There are over 70,000 homeless individuals in New York City who are forced to live in public shelters or in the streets of our city with a lack of services, mostly with lack of dignity and resources. And we have not had, really, most of us, to face this issue and the complexity of the issue of homelessness until it came to our door. In the past month of July, 700 homeless men were moved into our neighborhood, and it created all sorts of reactions. Some people are worried about their safety, and safety is a right. We all have the right to live in safety, and some people are concerned about the fate of the homeless people, and some people are concerned about both and about everything else. This is a very difficult and complex and painful issue
And the anger and the outburst that has happened, and the vitriol and the hate-filled conversation, actually was not a conversation, it was a screaming match between factions in our neighborhood, is really deplorable and ignores the depth of the complexity and the issues, and it has not been helpful in trying to address all of these concerns, from the dignity of homeless individuals to the right of neighbors to live in a safe environment. And so we've participated in organizing an educational forum which will take place this Monday evening at 7, and it will be bringing a few different voices to help us understand what is at stake and what opportunities there are now, and how we move forward. And so we invite you to register on the BJ website in order to be able to participate Monday evening, this Monday at 7. As election day nears, and many of us are going to vote, as many of you know, beginning tomorrow is an opportunity to do in-person early voting. Hopefully everybody who is on Zoom tonight, live stream, Facebook Live, and everybody who is not part of this moment that we're sharing together, everyone will exercise their right to vote and will express their right and their opinion as to who shall govern this country in the next 4 years. And we know that there have been a lot of impediments that have been placed on the path of people who do have the right to vote, who've been intimidated or whose rights have been suppressed. And so we continue various times every day this week to participate in phone banking and a marathon to be able to help reclaim the vote so that everybody who has the right to vote will be able to exercise it. Please participate, and you can register as well on the BJ website. I think it's a mitzvah to be able to help people to exercise their right to vote. We're going to conclude with Shalom Aleichem on page 73 in Lev Shalem, page 722 in Sidur Shem Shalom. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. Boachem Reshalom, Malachei Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Melech, Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. Bachuni leshalom, Malachei Shalom,
הקדוש ברוך הוא שכל ושלום מלאכי השלום מלאכי השלום מלאכי עליון הנה מלאכי המלכים הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמיו בשלום amen Shabbat shalom Shabbat shalom. we hope to see you tomorrow morning please join us at 9:30 Shabbat shalom Shabbat shalom.